שלום. אנשים רבים סובלים ממחלות לב וכלי דם. אלו לא רק פוגעים באיכות החיים, אלא מסכנים את החיים באופן ממשי. לכאן בדיוק נכנסת הארדיולוגיה. עם ניסיון של מעל 15 שנים בתחום ואלפי אבחונים של כל סוגי צבעי וגווני עיניים, פיתחתי תערובת צמחים ייחודית שמתאימה לכל סוגי קשתיות העיניים. תערובת הצמחים נקראת רידו בלנס. מופקת מצמחים באיכות הגבוהה ביותר, מחומרים טבעיים בלבד, ללא סוכר, ומיוצרת בישראל ברשיון משרד הבריאות עם כשרות חתם סופר. אני ממליצה להשתמש באירידו בלנס גם כטיפול מונע לאנשים עם נטייה לבעיות דומות במשפחה. לכולנו מגיעים חיים בריאים, מענים ומאושרים. תנו לאירדיולוגיה לאפשר לכם אותם ובכל גיל.